ועכשיו במעבר חד לסיפור לא פשוט של חיה, צעירה בת 22 שנלחמת על חייה. שלום, קוראים לי חיה, אני בת 22. אני נולדתי בריאה לגמרי, ויום אחד הקלעות שלי היה לי חום גבוה, הקלעות שלי הידרדרו. היום אני עושה דיאליזה כבר שנתיים, 3 פעמים בשבוע, 4 שעות. זה מתחיל ערב לפני הדיאליזה, כשכבר יש לה גודש, והיא בקושי נושמת, והיא לא ישנה טוב בלילה. לא משנה כמה מדליקים את המזגן, אין לה אוויר. היא קמה, היא מסתכלת במראה ומתחילה לבכות. ואנחנו נוסעות לדיאליזה בדממה. היא פשוט מתקפלת בתוך הכיסא והיא רוצה להיעלם. היא שמה על עצמה את השמיכה והיא פשוט מבקשת לא להיות שם. אני מרגישה כל טיפול, החיים שלי בסכנה. כל דיאליזה אני מתעלפת, קשה לי ללכת אפילו מהדיאליזה לאוטו. אמא שלי נמצאת איתי כל הטיפול, כל הזמן. להוציא אותה מהדיאליזה זה משהו שאני לא מאחרת לאף אימא, להוציא ככה את הבת שלה. פשוט כמו עלה, אני לא יודעת איך להסביר, פשוט כמו עלה שנתלה עליי. ככה היא נתלית עליי כדי לצאת משם. אחרי הדיאליזה אני ישנה עוד 6 שעות. אסור לי לשתות, אסור לי לאכול. ירדתי כמעט 10 קילו בדיאליזה. זה כבר פשוט בלתי אפשרי. מתעוררת בעצם לפנות ערב. נגמר יום. פשוט נגמר ליום. אני רוצה שהתקווה תחזור אליה. אני רוצה שהרצון לחיות. אני רוצה שהיא... תבין שהיא יכולה להבריא. היא יכולה שיהיו לה חיים רגילים, כמו לכל בני גילה. החופש שלי חסר לי. העצמאות שלי חסרה לי. אני הכי הייתי רוצה לעבור כבר את השתלת כליה הזאת, ולהיות בריאה, לחיות חיים רגילים. להרגיש בן אדם עצמאי. בת 22, לא בת 6. ללכת לבד, לשתות, אני צמאה, אני כל הזמן צמאה. אני שנתיים צמאה. כבר לא אכפת לי מהאוכל. אני רוצה לשתות מים. ושיוציאו לי את הצינורות מפלסטיק מהגוף. אני לא מכירה את עצמי כבר. הילדה שלי הייתה מלאת חיים. שובבה ופעילה. וכל כך הרבה חיוניות בפנים. אני מפחדת לאבד אותה. חזרו ללימודים, ללמוד, לטייל. להיות חופשייה, לטוס לאנג' אשלים את כל השנים שהייתי מרותקת בבית חולים, כל האשפוזים האלה, כל הטיפולים. אני מפחדת, אני לא מסוגלת לעמוד בזה יותר כבר. הוועד העולמי למען עניי ארץ ישראל נרתם למבצע התרמה כל כך חשוב הזה, ובאמת נכנס לזה באופן אינטנסיבי למען חיה, שבסך הכל רוצה לחיות חיים רגילים. שלום לקובי יעקב מהוועד העולמי. שלום וברכה, חג הורים שמח, חג חנוכה שמח. חג חנוכה שמח, אז באמת התחלת עם חנוכה, אתם פתחתם במבצע, הדליקו את האור לחיה הקלה. נכון, אני חושב שאחרי שראינו את הקליפ המאוד מאוד מרגש הזה, זה דבר שכל כך צובט בלב וקשה להישאר אדיש לדבר שכזה. אנחנו פתחנו במבצע כבר למעלה מ3 שבועות עבור חיה הקלה. מדובר בעצם בקלה שעמדה לפני החתונה שלה, מיד לאחר האירוסים. היא קיבלה אותה בשורה קשה שהיא סובלת מאי ספיקת כליות סופנית. מותר לציין שהמשפחה התמוטטה מכל הסיפור הזה, את יודעת, לפני חתונה בכל זאת. ואנחנו, הסיפור הזה הגיע אלינו לא מזמן, וכרגע הוועד העולמי מטפל במקרה הזה להציל את החיים שלה. נפתח קמפיין שלם בחג החנוכה הזה, הדליקו את האור או הדליקו את הנר למען חיה הקלה בשקל ביום. בשקל אחד ביום למשך 36 חודשים אפשר להציל את החיים שלה. חברות האשראי התגייסו גם כן הם,
זאת אומרת, אם את תורמת עכשיו שקל, אז חברת האשראי נותנת את זה במזומן, עד שזה ירד כל חודש. אז זה דבר אדיר, ואנחנו גם כן, זו הזדמנות באמת להודות להם לחברות האשראי על מה שהם עשו עם הוועד העולמי ביחד. תוכל לספר קצת על חיה ועל המשפחה שלה? כן, חיה היא דרך אגב, היא גרה לא רחוק מכאן שאנחנו משדרים עכשיו, והיא בסך הכל בת 22, יש לה עוד אח בשם יובל, ולאחר שהיא התבררה הגודל האסון הזה שנחת על המשפחה, האמא נתנה את הכליה שלה, אמא של חיה. היא הייתה התאמה, וברוך השם, הכליה הועברה מהאם אל הבת. אבל לצערנו הרב, לאחר מספר ימים, הגוף דחה את הכליה הזו, וחזרנו שוב לאותו מצב, שאם לא יימצא לה איזשהו תורם בזמן הקרוב, אנחנו מדברים על מספר חודשים. הרופאים אומרים שזה תוך מספר חודשים, אם היא לא תעבור את ההשתלה, לצערנו הרב, היא פשוט לא תשרוד. וזו ההזדמנות שלנו באמת רק להציל אותה כאן היום. אז אנחנו באמת נקרא, יש את הטלפונים על המסך, 1-800-333-313 לתרומות. הוועד העולמי, אתה בעצם פועל בו, ומה בעצם עוד אתם עושים למען חולים סופניים? אז זהו, אז חולים סופניים, לפני כשבועיים, חבל שלא יכולנו להביא את זה ולהראות את זה, אבל אולי בפעם הבאה, הייתה יושבת ראש האופוזיציה, ציפי לבני. ועם הרבנים הראשיים לישראל, והגיעו לשם כל החולים שהוועד העולמי הציל אותם. אנחנו מדברים על ילדים, אנחנו מדברים על אנשים חולים. בעצם הוועד העולמי מתרכז באנשים שזקוקים לעבור ההשתלה, ואין להם סכום רפואי כזה גבוה לבוא ולהציל את החיים שלהם. אז זה, בזה הוא מתמצא בעיקר. ולפני כשבועיים הגיעו למעלה מ10 אנשים, אנחנו מדברים על התקופה של 3 שנים האחרונות, והחיים שלהם ניצלו בזכות הוועד העולמי, אבל בעצם זה בזכות התרומות של התורמים, של הצופים בבית כרגע, וגם של המאזינים ברדיו. איך באמת אתם מגיעים לאותם אנשים נזקקים, סופנים? אז תתפלי לדעת שאותם אנשים מגיעים אל הוועד העולמי, והם פונים אלינו בצורה ישירה ביותר, ואין כאן ברירה. זאת אומרת, שאדם מגיע לאיזשהו מצב, בואי ניקח איזה סינריום ככה, שאדם מגיע לאיזשהו מצב שהוא זקוק להשתלת כליה, כמו חיה הקלה. והוא זקוק למעלה מ$200,000. היא זקוקה לסכום של למעלה מ$200,000. עכשיו, זו משפחה שהם אנשים שכירים, רגילים, עובדים, אין להם סכומים שכאלו. אז הם פונים לכל הארגונים שאפשר, ואם תקליקי בגוגל ועד עולמי, את תראי את הכמות פניות היא פשוט מדהימה. וזה עובר בחינה מאוד מדוקדקת של דיינים, וגם של רבנים, לראות מה יותר דחוף מבחינה של הצלת חיים. וככה נבחרת המטרה בעצם את מי להציל, מה יותר דחוף. כרגע חיה כאן. זה הדבר הדחוף ביותר. אני פשוט ראיינתי אותה גם בבית החולים, גם בבית. היא אפילו רצתה לשים קץ לחייה. היא לא ניסתה להתאבד חס ושלום, אבל היא מעשה בחייה. היא לא רוצה לחיות יותר. היא מרגישה שהיא אכזבה למשל את אבא שלה, ואת החתן, ואת ההורים של החתן, ואת כל המשפחה מסביב. את מבינה שזה חוץ מההשתלה עצמה, מדובר כאן על גם מצב פסיכולוגי מאוד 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 עדין. זו בחורה שפתאום בשני אחת החיים שלה היו ורודים, ופתאום, באופס אחד, פתאום הכל משתנה והיא נהפכת לאיזושהי כלי שבר. אז לכן אנחנו כאן היום במטרה להציל אותה. מקווים שאנחנו נעמוד בזה, בעזרת השם. בעזרת השם. טוב, אז אנחנו שוב באמת חוזרים על הטלפון 1-800-333-313. תודה רבה. אולי רק נאמר בפנייה ככה אישית לצופים שצופים בנו עכשיו, אפשר בשקל אחד ביום להציל את החיים שלה. הוועד עולמי גם מחלק כאן איזושהי מתנות לכבוד חג החנוכה, פשוט כל מי שמתקשר ל-1-800-333-313 זוכה עכשיו להציל חיים. ואת יודעת מה אומרת התורה שלנו על הדברים הללו? כל המציל נפש אחד מישראל כאילו קיים עולם מלא. ולקיים עולם מלא בחנוכה, זה ההזדמנות שלנו עכשיו. בעזרת השם שחיה תזכה לאור שלה, ואתם תמשיכו באמת לעשות את המעשים המופלאים שלכם. אני מאוד מודה לכם. חג חנוכה שמח.